עכשיו אנחנו הולכים לשורשים. אנחנו באים לילדים הקטנים שלנו מגיל 3, ואנחנו מכניסים אותם לחוק חינוך חינם, דבר שמדברים עליו 65 שנים, 63 שנים, ועדיין לא נעשה. והנה אנחנו עושים גם את זה. הדבר הזה הוא פעולה מבורכת. אנחנו עוזרים לזוגות צעירים, אנחנו עוזרים למשפחות חלשות, אנחנו עוזרים למשפחות עובדות. קודם כל, לזוגות צעירים, צריך להבין שאנחנו הולכים להכניס עד בשנה הזאת יהיו 250 אלף, רבע מיליון ילדים בגיל הזה ייכנסו, יהיו בתוך חוק לימודים חינם. זה יותר מכפליים ממה שהיה, זו תוספת גדולה מאוד, והם לא ישלמו שום דבר. חינוך חינם, אני חושב שיש הרבה אי-בהירות, הרבה בלבול. קודם כל, ישראל ביתנו מאוד תומכת בחוק חינוך חינם. אנחנו חושבים שהחוק הזה, אם פותחים אותו, חייב לכלול גם שינוי סדר עדיפויות. ושינוי סדר עדיפויות, אני מקבל את העיקרון של ראש הממשלה שהוא קבע אותו פעם, יתנו, יקבלו, ולכן מי שצריך לקבל קודם כל זה אותו זוג צעיר שהוא משרת בצבא, שהוא עובד ומשלם מיסים. חוק במתכונת הנוכחית לא נותן תשובה לאותם אנשים. החוק מבורך, לא רק מגיל 3 אלא מגיל 0. חוק חינוך חובה מגיל 0, לא רק מגיל 3, הוא חיוני ביותר, הוא חשוב. הנושא החשוב ביותר זה חינוך, ולכן אנחנו מברכים על כך. השאלה היא, מאיזה מקורות זה מגיע? האם זה מגיע לחשבון הרווחה, מצוקות חברתיות, החשבון הבריאות, החשבון השלטון המקומי, שהוא עצמו במצב כלכלי כמעט בקריסה, מצב מאוד קשה, שהוא בעצם הזרוע הביצועית של השלטון המרכזי, הוא אמור לבצע את החינוך, את הבריאות, את הרווחה, את הכל כשלטון מקומי. לכן הוויכוח הוא מאיזה מקורות זה מגיע. האם צריך לקצץ מהמקומות החשובים הללו, או לשים מקורות תקציביים אחרים.